כן, חזרנו וממש בעוד זמן קצר נעבור להצהרה של ראש הממשלה בנימין נתניהו. בינתיים נאמר ערב טוב לחברת הכנסת לשעבר עידית סילמן, שלום. ערב טוב, מעניינים. תשמעי, נותרו קצת פחות משלוש שעות עד תום המנדט. נכון. האם נהיה בממשלת אחדות, ממשלת חירום, או שהמנדט יעבור לכנסת? אז בוא נגיד שבאמת זה היה בדרך לפיצוץ, חזרו לאותו שולחן מסע ומתן, תהיינה הצהרות הערב, ואנחנו מחכים באמת לשמוע מה יהיה בפיהם. אין עוד הרבה זמן, מה שזה אומר שאם זה לא יצלח ככל הנראה זה יעבור ל-21 יום לכנסת, ואז אם לא תהיה לא נראה איזשהו פתרון באופק, זה הולך לבחירות. למרות שיכול להיות, אפשר להניח שכל ההצהרות הבומבסטיות האלה על פניות לתקשורת, הודעות, יכולות לרמז אולי שאין איזושהי התקדמות במסע ומתן, כי גם נתניהו נועם וגם גנץ מתוכנן לנעום בשעה 9. נכון, אנחנו, בוא נגיד את האמת, ממשלת אחדות וממשלת חירום לאומית היא דבר שצריך אותה בעת הזאת. מנגד, לא צריך להתפרק מכל הנכסים, ונכסים שיש לימין, ונכסים שהם משמעותיים. אנחנו יודעים שגנץ בתוך המסע ומתן הזה מקבל די הרבה דברים, אם זה באמת תיק לכל חק כמעט, אם זה באמת משרד משפטים, על כל ביתיו. אנחנו מבינים שצריכה להיות כאן עדיין ניהול של מערכה, של מערכה של 58 מנדטים, אפילו מעבר לכך, שהם מנדטים של ימין, אנשים שרוצים לראות את אותו מתווה של ימין ממשיך גם במדיניות וגם בממשלה הבאה, ולכן הימין לא יכול להתפרק מכל נכסיו. אני חושבת שגם גנץ מבין את זה היום. אנחנו לא יודעים מה יהיה באמת בשעות הקרובות ובשעות האחרונות. אני מקווה שאולי זה יגיע לכדי הסכמה כזו או אחרת, וגנץ יבין שזה צריך להתכנס. יכול להיות שנתניהו חש מסונבר מהסקרים האחרונים שמעניקים לו 40 מנדטים, ואולי שוקל ללכת שוב לבחירות? יש בהחלט איזושהי אמירה שהולך להיות סקר היום בערב, שיוכיח איזושהי מפת מנדטים שאולי תביא איזושהי בשורה אחרת. מה שחשוב להגיד, אנחנו נמצאים בזמן של מלחמה, נכון? מלחמת חירום בנגיף שהוא נגיף אויב שאנחנו לא רואים אותו מול העיניים. אנחנו לא יודעים עד השלב של הבחירות שנצא אליהם מה יהיה עד אז. כמה שיעור המובטלים שכבר היום עומד על 26%, לאן הוא יגיע? אנחנו לא יודעים איפה תהיה המערכה הבריאותית, שככל הנראה אין כרגע לא חיסון ולא תרופה. המערכת, המדינה הולכת להיכנס לשגרת חירום, ובתוך שגרת חירום לצאת לבחירות רביעיות, זה לא דבר שאפשר לצפות אותו. זה יהיה טירוף של ממש, טירוף של ממש. בדיוק, ולא רק זה. מה שרואים היום במפת המנדטים, לא בטוח שאחרי תקופה ארוכה של אבטלה, אחרי תקופה שאנחנו לא יודעים איפה זה יעמיד אותנו במקום בריאותי, שזה תהיה אותה מפת מנדטים, ולכן זה סיכון. לא הייתי, זאת אומרת, נסמכת על מה שאנחנו רואים היום במפת מנדטים כמה חודשים קדימה. כן, הלל, יש לנו איזשהו כיוון למה הולך לומר ראש הממשלה נתניהו או בני גנץ הערב? ככל הנראה, בנימין נתניהו, ראש הממשלה, הולך לדבר על החמרת ההגבלות בשנית, בחג השני. יש גם איזשהו דיווח עמום שמגיע וראשוני כרגע, שמשרד הבריאות שוקל להורות על סגירת המאפיות בצאת חג הפסח כדי למנוע איזושהי נהירה אליהם, ובאמת הדבר שאנחנו מנסים מקום אני להימנע ממנו, שזה התקבצות של אנשים שיהיו ודאי רעבים לחמץ. אני לא חושב שנתניהו הולך כרגע להרבב. הוא ימשיך בקו שלו באמת עם ההנחיות לציבור, הוא מאוד מאוד משתדל עד כה להיות מאוד מאוד ענייני בהם ופחות להתעסק בפוליטיקה, יאמר לזכותו. אנחנו באמת נמצאים באיזשהו עת חירום. לגבי גנץ, אם אני יכול להעריך משהו... אני חושבת שגם הלל חשוב לשניהם לשדר שלא בגללם הולכים שוב לבחירות, כמו שראינו בבחירות הקודמות. בכל פעם, כמו שאת אומרת, בכל מערכת בחירות שקדמה, כל מן שיחקו את המשחק עד הדקה 99, באשמת מי הולכים לבחירות. הדבר היחיד שהשתנה עכשיו, לגנץ אין בית פוליטי לחזור אליו. בבחירות הבאות לא צריך שום סקר ולא צריך להיות חכם גדול. הגוש שמאל שרץ עד עכשיו בצורה מאוחדת ובאמת הצליח להביא איזשהו פיק מנדטים, לא הצליח אפילו לשחזר שלושת רבעי מזה. ושלושת רבעי מזה הם קונים. גם לפיד, גם יעלון, כל אחד מהם, אני לא אתפלא אם בסופו של דבר חוץ מלפיד גם ישים את המפתחות ויפנה את המקום שלו לדור הבא. בטח בני גנץ, שכמו שליברמן כבר אמר, הוא במרכאות זל ברמה הפוליטית. אז לדעתי הנאום של בני גנץ והטלפרומטר שלו עדיין לא נכתבו, והדבר ייכתב
לפי ההתפתחויות שיקרו ממש בדקות הקרובות, האם באמת מסע ומתן יתפוצץ, או שבאמת תהיה איזושהי פריצת דרך. אני רק מעט חולק על חברת הכנסת לשעבר סילמן, שאני לא כמו חושב שדווקא כעת מה שנכון למדינת ישראל זה איזושהי ממשלת חירום, זה דווקא משהו שיכול לטלטל אותנו, שאנחנו בסיוע של מאבק הקורונה, שאנחנו ממש ממש לא מאחריו. אז מה האופציה? ללכת לבחירות? תשמעו, האופציה ללכת לבחירות, אני יודע שהיא נשמעת קצת מטלטלת. נשמעת לא רק מטלטלת, היא נשמעת בעיקר מגוחכת בתקופה כזו, אחרי שלוש מערכות בחירות, שנה שלמה שבה כל הממשלה, אתה יודע, כל המדינה קפאה, לא היו תקציבים, עכשיו שוב להיכנס למערכת בחירות, שוב להיכנס להוצאות. קודם כל תקציבים יש. תקציב המדינה נשאר אותו תקציב מה שהיה גם בעבר. אבל זה נניח נשים שנייה בצד. חשוב גם לזכור שאתה יודע, חצי מהעם בחר בליכוד וחצי בכחול לבן. זה דבר הבוחר. כן, אבל חשוב גם להבין שלא חצי העם, בטח לא העם היהודי יושב בציון שלשמו הוקמה מדינה, לא הוא חצי העם שבחר במפלגת כחול לבן, וגם את זה צריך להגיד. אבל יתרה מכך, חשוב גם לציין שבסופו של דבר, אם עכשיו אנחנו נקים איזושהי ממשלה שתחזיק 3-4 חודשים ותייצר איזשהו כאוס במדינה, יכול מאוד להיות שעדיף לנו ללכת עכשיו לבחירות נוספות, שאם אנחנו רואים גם את הסקרים, גם את הלך הרוח במדינת ישראל, שווה ללכת לניצחון והקמת ממשלת ימין שתחזיק 4 שנים קדימה, ולא שנה קדימה. אוקיי, אז אנחנו רוצים פשוט לעבור כרגע להצהרת ראש הממשלה. בואו נשמע. עמוק בשם כולכם על פטירתו של הראשון לציון הרב הראשי לישראל לשעבר אליהו בקשי דורון זכר צדיק לברכה. הרב בקשי נפטר אמש ממחלת הקורונה. הוא היה סמל לסובלנות, לאהבת הבריות, לאהבת ישראל. אני זוכר את הפגישות שלנו בחום רב ובערכה עצומה כלפי הרב, כלפי אישיותו, כלפי מנהיגותו. בימים רגילים, רבבות היו מלווים אותנו בדרכו האחרונה. אבל אלה אינם ימים רגילים. בני משפחתו ומוקיריו הקפידו הקפדה יתרה על ההנחיות לדבר ההלוויה, הלוויה מצומצמת. אני מודה להם על כך, אני שולח להם את תנחומיי. במאבק העולמי והלאומי, במלחמה בקורונה אין הפוגה. מתנהל כאן קרב איתנים בין סיכויי ההצלחה לסכנת הכישלון. אני רוצה לשתף אתכם בנתון אחד, נתון אחד שממשלת דרום קוריאה פרסמה בימים האחרונים. היא פרסמה ש-91 בני אדם שהחלימו מן המחלה הובחנו שוב כחולים. אנחנו בודקים את הנתון הזה. אם הוא נכון, המציאות היא הרבה יותר מורכבת ממה שנוהגים לחשוב. כי יכול להיות שהחסינות מפני הנגיף איננה חסינות אוטומטית. יכול להיות שהנגיף יכול להתעורר מחדש ולחולל הידבקות במעגלים רחבים. ולכן כולנו מצווים להמשיך לנהוג במשנה זהירות. כולנו חייבים להימנע מהתרופפות המשמעת. התרופפות המשמעת זה דבר אנושי, זה דבר טבעי, אבל במלחמה בקורונה אין ברירה. ואני חייב להגיד לכם שיש לנו הצלחות בולטות במלחמה הזאת. ישראל מדורגת בצמרת המדינות הבטוחות בעולם, בכל המדדים יחסית לגודל האוכלוסייה. אני אתן לכם דוגמה אחת. לפני כמה שבועות, בנקודת ה-C, עמדנו על 22% של גידול יומי בשיעור הנדבקים. היום אנחנו עומדים על 4%. קצב ההידבקות במגמת שיפור מתמדת, והוא נמוך יחסית ביחס לרוב מדינות העולם. כך גם שיעור התמותה, שיעור החולים הקשים, שיעור המונשמים. לכל מי שנזקק לכך יש מכונת הנשמה, כך גם מספר הבדיקות היחסי שלנו ביחס לאוכלוסייה. אבל אם אנחנו ניסוג לפני הזמן מצעדים חיוניים שעדיין נדרשים, אנחנו עלולים לשלם מחיר כבד מאוד בחיי אדם. ישנם גם מוקדי התפרצות של הקורונה שאנחנו נותנים להם טיפול מיוחד. אני מדבר על שכונות מסוימות בערי ישראל שהטלנו עליהם מגבלות כניסה ויציאה. כמו כן, תשומת הלב שלנו
ממוקדת בבתי האבות, בדיור המוגן של האוכלוסייה המבוגרת. אני רוצה שתדעו שבכל רחבי אירופה ובארצות הברית, בתי האבות הפכו שם לאתגר מרכזי. בצרפת נפטרו עד כה כ-5,000 בני אדם בבתי האבות. זה מספר מזעזע, וליבנו איתם ועם כל אזרחי צרפת. למרות שאצלנו מספר הנפטרים בבתי האבות קטן בהרבה, 40 נפש, אנחנו דואבים עמוקות על מותו של כל אדם, ואנחנו נאבקים על הורדת המספרים הללו ככל האפשר. לכן, בעצה אחת עם שר הבריאות ועם מנכ״ל משרד הבריאות, מיניתי את פרופסור רוני גמזון, מנכ״ל בית החולים איכילוב והמנכ״ל לשעבר של משרד הבריאות, לאחראי על הטיפול בבתי האבות. פרופסור גמזו יציג בפניי ובפני צוות השרים עד סוף השבוע תוכנית מפורטת לטיפול מקיף בבתי האבות. זה כולל נועלים, הוצאה לבידוד, הצטיידות, כוח אדם וכו' וכו'. עוד תחומים רבים רלוונטיים. מוקד נוסף שטיפלנו בו הוא נתב"ג. אתם יודעים שהישראלים רוצים לחזור, הם רוצים לחזור ארצה והם יודעים למה. ואנחנו מאפשרים להם, ואנחנו מסייעים להם לחזור ארצה, כולל שליחת מטוסים מיוחדים. אבל רבים מהם, רבים מהחוזרים, מגיעים ממקומות שנגועים קשות בקורונה, שזה כמעט כל העולם. ולכן אישרתי בממשלה נוהל ברור וחד משמעי שמבוצע עכשיו בקפדנות. כל מי שמגיע ארצה בטיסה מועבר מיד לבידוד במלונית. אזרחי ישראל היקרים, היכולת שלנו להגיב במהירות ובגמישות על אתגר הקורונה מעוררת הערכה במדינות רבות. ישראל בהרבה דברים הפכה למודל, וחלק מהדברים אנחנו גם לומדים ממדינות אחרות. אבל חלק מהמדינות, חלק גדול מהמדינות, עושות את הצעדים הדרושים באיחור, ועל כך הן משלמות מחיר יקר מאוד בחיי אדם. המלחמה בקורונה היא מאבק דינמי, ואנחנו מתעדכנים ולפעמים גם מתקנים את עצמנו תוך כדי תנועה. באותה נשימה אני מוסיף שלא כל בעיה חדשה היא מחדל. אנחנו מטפלים בבעיות טוב יותר מרוב מדינות העולם. במדינה דמוקרטית מותר וצריך לבקר, אבל יש גם הרבה קריאות שבר מוגזמות. אנחנו פועלים כל הזמן, אנחנו מתקנים כל הזמן. וגם אני בוחן את עצמי בלא הרף, ואני מתקן. בליל הסדר היה איתי ועם רעייתי בבית בננו אבנר. אבנר נמצא פה כל יום שעות רבות. הוא ישן מטרים ספורים מכאן, בדירה צמודה שנמצאת בתוך המתחם המובטח של בית ראש הממשלה. ואף על פי כן, אני יודע שהתעוררה ביקורת בציבור. מבחינתי, ראוי היה להחמיר גם בעניין הזה. כפי שאני החמרתי במקרה של הבידוד שקיבלתי על עצמי לפני שהרשויות אמרו לי שאני חייב לכפות להיכנס לבידוד עצמי. בכל אופן, עלינו כולנו למלא אחר ההנחיות, והנה ההנחיות שבכוונתי לאשר הלילה בישיבת הממשלה. ממחר ערב החג בשעה 5 אחר הצהריים ועד יום חמישי בשעה 5 בבוקר חובה להישאר בגבולות הערים והיישובים שלכם, ואם זה בשכונות ירושלים, בתוך המתחם השכונתי. אתם מתבקשים לחגוג שביעי של פסח ואת חג המימונה בחוג המשפחתי המצומצם שנמצא איתכם עכשיו, כפי שהיה בסדר פסח. תוכלו ללכת בצאת החג לקנות מזון ותרופות ביישובכם. המאפיות ומחלקות החמץ בסופרמרקטים ייפתחו ביום חמישי לפנות בוקר, ובכל מקרה אנחנו ננחה את המשטרה למנוע התקהלויות גם בסופרמרקטים וגם במאפיות. ואני מזכיר לכם שביום המימונה, שהוא יום ה', נאסור, כפי שאנחנו עושים עכשיו, התקהלויות כלשהן בפארקים, בגנים, במקומות הציבוריים. אני רוצה להגיד לכם שגם לי זה יהיה חסר. זה עשרות שנים שאני חוגג יחד איתכם את שמחת שמחת המימונה, את השמחה האדירה הזאת של צבע, של מופלטות, של חגיגה יחדיו. זה מחמם את הלב וזה הפך לחג של העם כולו. אבל השנה זה חייב להיות אחרת. לחיק המשפחה,
לחוג המשפחתי המצומצם. אני יודע שבצד האתגר הבריאותי ישנו אתגר כלכלי כביר. בעבר, בשני המשברים הכלכליים הגדולים של תחילת שנות ה-2000 וסוף שנות ה-2000, הצלחתי בעזרתכם להציד את כלכלת ישראל להישגים עצומים. יצאנו ממשברים וישראל, כלכלת ישראל פרחה. בכוונתי יחד איתכם לעשות זאת שוב. אנחנו כבר גיבשנו את התוכנית הכלכלית, היא יצאה לדרך, הסיוע הכלכלי המיידי. אבל בימים אלה אנחנו מכינים תוכנית כלכלית ליציאה הדרגתית ואחראית מהסגר הכלכלי במשבר הקורונה. לקראת סוף השבוע נגבש החלטה סופית בממשלה על הצעדים הבאים שנוגעים גם למשק וגם למערכת החינוך. אני יודע ששני הדברים האלה מעסיקים אתכם ובצדק. ובכל מקרה, גם אם נחליט על צעדי יציאה בצורה מדורגת, הצעדים יהיו איטיים ואחראיים. אנחנו מסתכלים על הכל. מסתכלים על העצמאים, מסתכלים על העסקים, מסתכלים על המובטלים, מסתכלים על כל התשתיות שחשובות לנו בתעשייה, בשירותים, בעסקים הקטנים, בכל הדברים הללו, במעסיקים הקטנים. אנחנו מסתכלים על כולם ואנחנו מנסים לשזור יחד את התוכנית הנכונה והאחראית ליציאה מודרגת מהמשבר. אני אומר לכם מכאן שאנחנו נצא לשגרה אחרת ממה שהכרנו לפני המשבר העולמי. כי הרבה דברים השתנו. החיים השתנו, החברה במידה מסוימת, העבודה, הטכנולוגיה, כפי שקורה כבר עכשיו בכל העולם. ושוב, אני לא יכול להדגיש זאת יותר ממה שאני מדגיש. גם אם הקורונה תהיה בנסיגה, אין ביטחון שהיא לא תחזור. הנגיף שוב עלול לתקוף. זה כבר היו דברים מעולם. ולכן צעדי הזהירות יושמו בהדרגה בעולם ובארץ עד שימצא חיסון לקורונה. כל עוד לא נמצא חיסון לקורונה, אנחנו במציאות אחת. רק כשימצא חיסון לקורונה נוכל לעבור לעולם של אתמול, לעולם של המחר, שיהיה כמו העולם של אתמול. אבל זה לא המצב כרגע. ולכן הכל ימשיך להתנהל באחריות כדי להגן על הדבר היקר ביותר שיש לנו, על החיים עצמם. במקביל אנחנו משקיעים מאמצים גדולים, כולל הערב, כולל במשך כל היום, להקים ממשלת אחדות, ואם אפשר, עוד הערב. נקווה שנצליח בכך. וגם אם הדבר לא יקרה עד חצות, ונעשה הכל מיד שאני מסיים את הדברים הללו, לקדם את זה ולסיים את זה, אנחנו נוסיף לעשות כל מאמץ להשיג את האחדות שהמדינה כל כך זקוקה לה בימים אלו. אזרחי ישראל, לפני שביעי של פסח, אני שוב מאחל לכם חג בריא, חג כשר, ובמידת האפשר חג שמח. אני מודה מעומק ליבי לצוותי הרפואה, לרופאים ולרופאות, לאחות, לאחים ולאחיות, לחיילים והחיילות היקרים שלנו, לכוחות הביטחון, לכל המתנדבים, שמגלים אנושיות למופת ואזרחות טובה. ביום האחרון של החג נציין את נס קריאת ים סוף, שמסמל את היכולת שלנו לבצע דברים קשים ביותר. וגם אם זה קשה כקריאת ים סוף, יחד נעבור את הקורונה, ויחד ננצח אותה. תודה רבה לכם. כן, זאת הייתה ההצהרה של ראש הממשלה נתניהו, עידית סילמן. אפשר לומר שהוא לא אמר יותר מדי, הייתה שם סוג של התנצלות על מה שקרה בליל הסדר, על אותו אירוח של אבנר נתניהו. הוא מכריז שהולך להיות סגר מחר החל מחמש, אבל עוד אין בשורה של ממש באשר לחזרה לשגרה. הוא אמר שעוד מתכננים איזושהי תוכנית כלכלית. נכון, אז הרבה דברים נמצאים בעצם באלמה. הוא גם אומר לציבור, אני יודע שכולכם רוצים לשמוע מתי הולכים לחזור, מתי הולך להיות איזושהי באמת בשורה, גם מבחינת מסגרות החינוך, גם מבחינת שוק העבודה. כרגע הוא גם אומר מנגד, אנחנו נמצאים במקום שאנחנו לא יודעים מה קורה עם הנגיף הזה. ומי שכך הדבר,
כן צריך להיכנס לאיזושהי שגרת חירום. ואני אומרת שצריך לראות איך מנהלים שגרת חירום לאור ולצד נגיף הקורונה בטווח הקרוב. וזה התוכנית שבעצם, ככל הנראה, תהיה ישיבת ממשלה ביום חמישי, שבה יחליטו באמת איך מתקדמים הלאה לאור הנתונים הקיימים. וצריך כן לומר לאזרחי מדינת ישראל, חברים, ככל הנראה, אין לנו לא חיסון ולא לא תרופה, גם לא לזמן הקרוב. אנחנו צריכים להיכנס לשגרת חירום בצל הקורונה, ועכשיו השאלה, איך אנחנו מנהלים שגרת חירום כזו, ומה ההשלכות שלה? כן, זה נכון, לא חוזרים כרגע לבתי הספר, וגם אם יחזרו, החזרה תהיה הדרגתית מאוד. הוא מדבר על הנושא של המסע ומתן. המסע ומתן צריך לזכור, ואנחנו כן. אמרנו את זה מקודם, גנץ, ככל הנראה, בשעות האחרונות האלה, חייב להתגמש אם הוא רוצה להיות בפנים. אז אנחנו הוא באמת... הוא מבין שבאמת, עם הכמות מנדטים שהוא מביא... שלא נשאר לו יותר ימין, מדי. לא נשאר יותר מדי, וזה באמת... צריכה להיות ממשלת אחדות. לא ממשלת שמאל. כן, ואנחנו באמת נביא גם את ההצהרה שלו בתשע הלל עיקרי ההנחיות לציבור, החל מהשעה חמש כן. מחר, סגר כללי, כמו מה שראינו בליל הסדר למעשה. לא, זה קצת שונה, כי בליל הסדר עצמו, אנחנו ראינו מהשעה שלוש, אם אתם זוכרים, ועד שבע בבוקר למחרת, היה עוצר. אני לא שמעתי כרגע את ראש הממשלה מנחה על עוצר. עוצר זה אומר, אסור לצאת מהבתים נקודה. סגר בשכונות, זה המונח שהוא השתמש בו, זה אומר בערך מה שקורה בירושלים בימים האחרונים, שמחלקים את העיר למחוזות, לרובעים, לשכונות, ובתוך השכונה, לפי מה שאני מצליח להבין, אין איזשהו מגבלה יוצא דופן, המגבלות הרגילות. אני רק חייב באמת לציין בכוכבית שהעוצר זה היה הדבר היחיד האפקטיבי שאני ראיתי מבחינת הדברים האלה. דבר נוסף שחשוב לציין זה את ההנחיה לגבי המאפיות. מה שקודם דיווחנו כאן ואמרנו שאיזשהו דיווח אותו ראשוני. אותו חשש מהתגודדות מחוץ בדיוק. למאפיות כרגע... ישר עם צאת נכון. פסח. אז עכשיו ראש הממשלה בעצם מאשר את זה ואומר שהמאפיות ייפתחו רק בחמישי לפנות בוקר, ולא מה שאנחנו באמת רגילים על החגיגה הזאת. זה גם מציב בסימן שאלה את חגיגות המימונה לעדה המרוקאית בצאת שביעי של פסח. ובאמת... זה כבר לא רק של המרוקאים. כולנו חוגגים את המימונה או מייחלים להזמנה. השנה כבר לא, אבל כן, כולם מייחלים לאיזושהי הזמנה כזו, ואנחנו רוצים להתעדכן עכשיו בעוד עניינים, כי גם משרד החוץ נערך ליום שאחרי הקורונה. במסמך שמתפרסם היום בישראל היום, מסרטט משרד החוץ את העתיד בתום המגפה בין התחזיות, משבר כלכלי עולמי ומתח בין ארצות הברית לסין. שלום לאריאל כהנה, הכתב המדיני של ישראל היום. ערב טוב, ליטל לך ולמאזינים, ולצופים, סליחה. ולצופים, כן, אז נסה לתמצת לנו את התחזיות שמביא למעשה משרד החוץ במסמך הזה. אז יום, אנחנו מדברים על מסמך של החטיבה לתכנון מדיני במשרד החוץ. צריך לומר, הערה מקדימה, שאף אחד שם לא מנסה לנבא את העתיד, וכל מה שנאמר, הם אומרים ככה בצניעות ובזהירות, ומנסים לנתח את המציאות, אף אחד פה לא מתיימר להיות נביא. אחרי שאמרנו את הדבר הזה, את יודעת, אני חושב שכשהקורונה התחילה, כולנו אמרנו, טוב, שבועיים, שלושה, ונחזור לעולם שהכרנו. מה שבעצם אומרים במשרד החוץ, העולם שהכרנו זה לא העולם שאליו אנחנו נגלוש אחרי הקורונה. גם נתניהו אמר את זה ממש לפני כמה דקות. לא רק שהמאבק במגפה ייקח כל כך הרבה זמן, אלא שבראש ובראשונה אנחנו נראה משבר כלכלי עולמי בסדר גודל של השפל הגדול של שנות ה-30. אני מזכיר לך שזה משבר שנמשך בכל העולם. 10 שנים, ויש הטוענים שהוא היה אפילו בין הזרזים של מלחמת העולם השנייה. אז אלה המונחים שצופים במשרד החוץ שלנו שיקרו כתוצאה ממשבר הקורונה. הדבר הזה יאיץ תהליכים שממילא קיימים, ואנחנו מכירים אותם, של מתיחות גלובלית בין ארצות הברית לבין סין, כמובן שגם רוסיה תשתלב בעניין הזה. אבל אם עד היום ראינו מתיחות, מלחמת מכסים ודברים כאלה בין טראמפ ושי ג'יפינג, הפעם אנחנו הולכים לראות משהו בסדר גודל כנראה הרבה יותר משמעותי, ואת יודעת שכבר יש חילופי האשמות בין ארצות הברית לסין לגבי עצם פריצת המשבר וכן או לא הסתרת מידע. כן, בוא לא נשכח שדונלד, הנשיא טראמפ מתחילת המשבר קרא לזה הנגיף הסיני. שוב ושוב. נכון מאוד, ובניגוד להמון נושאים אחרים בארצות הברית ששנויים במחלוקת פוליטית קשה שם, הנושא הסיני, היריבות מול סין, המתח מול סין, זה משהו שדמוקרטים ורפובליקנים כאחד מאוחדים סביבו, ולכן הפוטנציאל הנפיצות פה הוא מאוד
הוא מאוד משמעותי, וזה מתחבר למתיחות שוב שממילא הייתה קיימת בין ארצות הברית וסין. עכשיו, מדינת ישראל, הרי בסוף מה שמעניין אותנו זה ישראל. ישראל בהקשר הזה, אנחנו ללא ספק נמשיך לשים, הייתי אומר, את רוב הביצים שלנו בסל האמריקאי, כי ארצות הברית זו היא בת בריתנו, וכל המילים הנפלאות שנאמרות בהקשר הזה, זה היה תקף וזה ימשיך להיות תקף. אבל ככל שהכוח של סין עולה, וככל הנראה יעלה, תכף נגיד פה איזה מילה, אז אנחנו נצטרך לפקוח יותר עין מזרחה. כבר עכשיו אנחנו יודעים שנתניהו טיפח את הקשרים עם סין, והרואה שגם אנחנו קיבלנו סיוע מסין במהלך המשבר הזה, אבל אנחנו נצטרך לשים לב יותר למה שקורה שם. אולי חשוב כן להגיד מילה בהקשר הזה, בזמן שכל מדינה ומדינה מטפלת בתוכה פנימה בקורונה, הסינים שולחים סיוע לכל העולם כסוג של מחווה לרצון טוב להמון המון המון מדינות, וזה דבר שבעתיד ככל הנראה ישפר את מעמדם בעולם. התרגלנו תמיד שארצות הברית היא זאת שפותרת משברים בינלאומיים, הנה פתאום סין מתייצבת כביכול או בלי כביכול לעזרת העולם. כשבד בבד העולם גם למד לא להיות תלוי בסין ובייצור הסיני. אבל אני רוצה להספיק איתך ברשותך גם קצת עניינים פוליטיים, הערכה זהירה שלך, אנחנו שעות אני רוצה ברשותך ליטל, סליחה ממש עוד משפט אחד בהקשר הזה, כי הוא אולי הכי חשוב לנו. כל ההתפתחויות הבינלאומיות הקשות האלה, הם דווקא, כך חושבים במשרד החוץ, הזדמנות לישראל. בגלל שיהיה צורך ביותר טכנולוגיה, בגלל שצריך בגמישות תעסוקתית, בגלל כל מיני סיבות שאין לנו זמן כבר להיכנס, אז בגדול הכותרת היא משבר גלובלי, אבל הזדמנות לישראל. כן, אז אולי רק במשפט איזושהי הערכה זהירה שלך, האם עד חצות נראה ממשלת אחדות, ממשלת חירום? אז נתניהו כרגע אמר, אני לא יודע אם זה ייגמר עד חצות, אני כן חושב שזה ייגמר בסופו של דבר בהסכם לאחדות, מפני שלשני הצדדים אין אינטרס ללכת לבחירות רביעיות, ולכן להערכתי בסופו של דבר זה כן ילך לממשלת אחדות. פשוט הסיכון של בחירות רביעיות גם לנתניהו וגם לגנץ הוא גדול, לגנץ זה ברור שהסיכון גדול, וגם נתניהו אם יהיה בעוד 3 חודשים במשבר כלכלי נוראי, אז גם נתניהו יכול להיות בבעיה. ולכן לפי דעתי האינטרס יעשה את שלו, ובסוף שני הצדדים יתכנסו להסכם. בזווית האישית שלי, אני מקווה שנתניהו לא יוותר בנושא המשפטי, וגם בנושא של הריבונות, אלה דברים מאוד מאוד חשובים, ואני מקווה שנתניהו ויריב לוין וכל האנשים של הליכוד יעמדו על הדברים המאוד מאוד חשובים האלה, כי עם כל החשיבות של הקורונה והטיפול בה, כמובן, יש גם אינטרסים חיוניים אחרים למדינת ישראל. כן, אריאל כהנא, הכתב המדיני של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, ערב טוב. כן, אז אנחנו רוצים להודות לשניכם, הלל ביטון רוזן ולך עידית סילמן. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו בעוד קצת פחות מיומיים. בשעות האחרונות של פסח מקיימים רבים את המנהג של סעודת משיח. שלום לרב עמיחי אבן ישראל, עורך ראשי, מרכז שטיינליץ ומרצה לחסידות, שלום. ערב טוב. אז תסביר לצופים שלנו, מועדים לשמחה, תסביר לצופים שלנו מה זה סעודת משיח. סעודת משיח היא נוהג שהתחיל במאה ה-18 על ידי הבעל שם טוב, המייסד של תנועת החסידות. הבעל שם טוב בעצם ביסס מנהג לאכול ביום האחרון של הפסח, לאכול סעודה שלישית. אנחנו רגילים לסעודה שלישית בשבת, אבל בחג זה לא קיים. הבעל שם טוב הנהיג לאכול סעודה שלישית עם מצות ביום האחרון של חג הפסח, והוא קרא לסעודת המשיח. שנים מאוחר יותר, בערך 100 שנים מאוחר יותר, התווסף לזה נוהג על ידי אחד מאדמו"רי חב"ד, לשתות גם 4 כוסות של יין, ממש כמו בליל הסדר. Mm-hmm. וזה בעצם סעודת המשיח. כשבוא נגיד, יש נחשבות לה כל מיני סגולות לבקש בקשות, תחנונים וכאלה ואחרים, נכון? אז זה נכון, לסעודת המשיח יש גם סגולות כאלה ואחרות, וזה נכון מאוד. אבל באמת הסגולה המרכזית שלה והרעיון המרכזי שלה הוא באמת ההתכווננות שלנו והמחשבה המרוכזת שלנו בנושא של ביאת המשיח. זו בעצם המטרה שלה. כן, ואיך באמת אנחנו בימים הלא פשוטים האלה, לפני כניסה של לסגר, בעידן הקורונה, כל אמונת המשיח מתיישבת בימים קשים? אז האמת היא שהרעיון הזה של סעודת משיח, כשאנחנו יושבים ואוכלים, דווקא אוכלים, חוגגים את הרעיון של ביאת המשיח עם אוכל, אולי אחד הדברים הכי מוחשיים והכי שמישים בעידן הקורונה,
הופך את הרעיון הזה של האמונה בביאת המשיח ממשהו וירטואלי וארטילאי למשהו מאוד מוחשי, משהו שאנחנו אוכלים ושותים וחוגגים אותו. ואני חושב שדווקא עידן הקורונה מלמד אותנו משהו מאוד מעניין, כי את יודעת, אם היינו מדברים לפני חודשיים וחושבים האם אנחנו נשב כאן חודשיים אחר כך במסכות, סגר, זה נתפס, זה כמעט בלתי נתפס, כמעט בלתי יאומן, וזה אולי נותן לנו את ההבנה שדברים בלתי יאומנו עלולים לגמרי לגמרי להתרחש. אז דווקא בעידן הקורונה אנחנו יכולים הרבה יותר להבין אם שינוי כל כך דרמטי יכול לקרות, גם ביאת המשיח יכולה לקרות, ונקווה שהיא אכן תקרה בקרוב. מקסים, מקסים. טוב, אז מי שרוצה, אפשר לעשות גוגל, נכון? סעודת משיח ולראות את כל הנוהל, נכון? לגמרי. בעיקר לאכול מצות, 4 כוסות של יין, ולחשוב על ביאת המשיח. לחשוב על ביאת המשיח. הרב עמיחי אבן ישראל, תודה רבה לך. ערב טוב, תודה. וחג שמח שיהיה. חג שמח, אנחנו סיימנו את המשדר הזה, אבל לפני שניפרד, נגיד לכם שאחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. קודם לכן, המושבה יבניאל שליד הכינרת עלתה לה כותרות בימי הקורונה בעקבות ההדבקות של הקשישים בבית האבות יוקרה. במושבה הקיימת קהילה גדולה של חסידי ברסלב, במשפחה אחת מתוך הקהילה, משפחת סלמה, יש 10 מתנדבים במד"א. יורם כהן פגש את המשפחה המיוחדת הזו ומביא את סיפורם המרגש. הנה, המשך צפייה נעימה, חג שמח ומועדים לשמחה. נחמנת מתנדב במד"א. שמעון אהרון מתנדב במד"א. מרדכי סלמה מתנדב במד"א. בן חיים סלמה מתנדב במד"א. ליאור שלמה סלמה מתנדב במד"א. מנחם מתנדב במד"א. נחמן מתנדב במד"א. נפתלי מתנדב במד"א. אליעזר סלמה מתנדב במד"א. שמעון מתנדב במד"א. מה אתה אומר? מניין מתנדבים? רגע. אני רק מאחל להם שהעבודה שלהם תהיה רק לקחת יולדות. שעה קודם לכן פגשתי את אבנר סלמה ליד בית הכנסת של קהילת ברסלב ביבנאל. מה? עצוב לראות שזה סגור. עצוב מאוד לראות שזה סגור, אבל מחובתנו, על פי דין תורה, להישמע על ההוראות, כי ההוראות האלה מצילות חיים. האדם, אסור לו להיות גיבור במקרה הזה, למדנו בדף היומי, שגם אם יעשו לו נס והוא לא יחלה, אז מנקים לו מזכויותיו. וברוך השם, ברוך השם, אני היום מולטי, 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 מולטי מיליארדר, ברוך השם. מאושר. מאושר, שמח, אפילו אבא לנינים, ברוך השם. עשרה ילדים ונכדים שמתנדבים, וחתנים כמובן, וגם 4 אשתי ועוד 2 קלות ונכדה, שמתנדבות ללכת לקשישים, לעשות להם בדיקה של בדיקת לחץ דם, ולעשות להם, ללכת להיות איתם בקשר. זה לא מקרה שדתיים חרדים מתנדבים למען הזולת, נכון? זה חובה שלנו, זה אהבת לך כמוך, זה כל אחד, אם יש לו קצת שכל להבין שגם הוא יכול להיות מוגבל, גם הוא יהיה לו קשה, אז אם הוא, זה הכל זה מקם, זה מידה כנגד מידה, איך אתה מתנהג, ככה התנהגו איתך בעזרת השם ידברך. האדמור של אבנר רבי אלעזר שלמה שיק הקים את קהילת היכל הקודש ביבנאל לפני 32 שנים. עד שהגעתי לרב שיק, לאדמור שלנו שנפטר לפני 5 שנים, והוא אמר לי, את השכל אני יכול לתת לך. אלא אם תשתמש בו. והשכל הוא מאוד פשוט. לא אתה קבעת מי תהיה אמא שלך, מי יהיה אבא שלך, מי יהיו אחים שלך. לא אתה קבעת באיזה עם תיוולד, לא אתה קבעת באיזה מגזר בעם תיוולד. מאחר והבורא יתברך הוא קבע, כנראה שהוא רוצה את החיבור ביניכם, וכדאי שהחיבור יהיה בשמחות ולא ברגזות. יבנה מושבה ותיקה ממערב לכנרת, נוף מרהיב במיוחד באביב. בימי הקורונה היא עלתה לכותרות בשל הידבקות המונית בבית האבות יוקרה. בדרך לשכונת צמרת יבנה, שכונה חדשה יחסית, שגרים בה רבים מקהילת ברסלב. החצר בית משפחת סלם תמונה גדולה של האדמור, בחייו הותיר לחסידיו צוואה להמשיך להתנדב. יוסי קיפר מקיבוץ עינת שהיה טייס בחיל האוויר, כשהוא ראה את זה הוא אמר לי, זה ממש מפעל חיים. זה אכן מפעל חיים, פס יצור של מתנדבים, אנשים טובים, ששמו להם יד לעזור לזולת. אנחנו שמחים ומאושרים
לכת ולהציל חיים. גם ימים קשים מאוד, לא קל. יש משפחה בבית, יש ילדים בבית. ומה פעמים אתה חושב, אתה הולך, תן מעצמך, אתה יכול להיחשף לכל מיני דברים, אבל אתה מרגיש שליחות, סיפוק, זה מעל הכל. אבל איך זה, כל המשפחה מתנדבים? כנראה זה עובר מה... התורשה? התורשה, כן. אני אומר מטפטפים, מגיעים עוד אחד ועוד אחד. שיהיו בריאים, יש לא מעט, לא? כן, ברוך השם. כמה בסך הכל? התקלת אותי. לאט לאט הגיעו עוד מתנדבים לבית של אבא, נאספים לצילום הכתבה. אבנר דוחק בכולם להזדרז. או, הנה עוד מתנדב הגיע. הנה זה עוד בן, כן. מי זה? זה הבן לפני הבן זקונים. כמעט... מקווה שאתה זוכר את השמות. הם שואלים אותי איך אני זוכר את השמות של הנכדים, אני אומר להם, תראו, יש לי 8 אליעזר שלמה, 8 נחמנים, 8 נתנים, לא כזה. הנה, זה... אבל אהבה בלב תמיד יש. ברוך השם, זה מתנה שקיבלנו מהצדיק שלנו מיבניאל. אני זוכר, נסעתי איתו פעם אחת בצומת גולני וראיתי, הוא ראה חייל, עם כיפה סרוגה, אומר, אתה רואה, זה צדיק גדול. זה צדיק גדול. אמרתי לו, כבוד הרב, אני רוצה להבין. הוא אומר לי, תשמע, אם הוא בצבא ועדיין משאר עם כיפה, אז הוא צדיק גדול. הוא מבין שלא כוחי ועוצם ידי, אלא יש בורא עולם שהוא מנהיג את העולם. על הנופים היפים האלה, כיף לראות אותך מחייך פה. ברוך השם, כן, אני יודע לחיות עם כולם, ברוך השם, אני... זהו, הנה, אני מקווה שעכשיו יגיע. זה הגיע, עכשיו נתקשר לנפתולי. החתן שלי גם כן, אצלי כרטיס כניסה למשפחה, זה לדעת שמתנדבים פה. זה כרטיס כניסה למשפחה. מי זה? זה עכשיו, זה הבן זקונים עכשיו מגיע, שגם אותו, ברוך השם, מגיל 15. איך קוראים לו? נתן חיים. אותו אתה זוכר. כן, זה כן, זה שם מיוחד. אנחנו בהרכב מלא או שחסרים עוד? אנחנו כבר עם ה... כן, הרכב מלא, כולם פה. כמה? אנחנו 10 פה. 10 מתנדבים? כל מי שנולד למשפחת סלאמה חייב להיות... חייב, חייב, כן. מחכה לגיל... חלק מהדנ"א? חייב, כן. סבא לא מסכים משהו אחר. ליעקב, 10 ילדים, 4 מהם מתנדבים. מהדבר הראשון ש... נתן לי את הרצון להתנדב, זה דוגמה אישית. וגם בעצם הרצון של הצדיק, שהוא מאוד רצה את ה... שהמתנדבים, שאנשי הקהילה פה התנדבו. אני מספר להם, אני הייתי בדרך לפה. לא. יש לנו ספר אשר בנחל של הצדיק. מה יוצא לי? סתכל, אני אקריא לך משהו, כאילו ביקשתי מהצדיק שתכתוב לי. נכון, קיבלתי את מכתבך. מה אומר לך, ידידי היקר, הלוואי שתזכה לעשות חברת הצלה ביבניאל. כי זה כל כך נחוץ ממש פיקוח נפש, ולכן תכניס עצמך, ראשך ורובך וכו' בעניין הזה. אני בטוח שתצליח אין להביא לכאן אמבולנס של מדע, ואין שאר חפצים, וזאת תהיה תועלת לכל היישובים סביב יבניאל. ואז הסניף של מדע יהיה מלא פה. בדיוק. הם יגיעו ואז זה מלא. אתה נראה לי הקמבץ של הסניף פה ביבניאל. כולם הגיעו, עכשיו מתארגנים לצילום קבוצתי. הפקה קצת מורכבת באילוצי הקורונה. יעקב ואבנר מנסים למקם את המתנדבים, בסוף זה הצליח. הוא ימית את האוטו כאן, והבן זקונים הוא מתבייף. אתה לא, תחזור, תפתח את השלט. כן, זה. אתם נראה לי יותר מדי פתוחים. בלי מספר, ראשי העת עמך, ברך את נחלתך ורעם ונסם עד העולם. שמע, זה ממש הפקה לצלם תמונה. על זה אומרים אשרי ילדתם. המראה של החבורה הנפלאה הזאת בצילום הקבוצתי מרגש מאוד. אבא הלך לקריאה. הייתה קריאה, אבא הלך. והם הדור הבא של המתנדבים? הם הדור הבא, ברוך השם. הם לא הרבה זמן, זה עובר מהר. עוד 10 שנים הם מתנדבים בעזרת השם יתברך. כן, אני יוצא, אני יוצא. בתום הצילום הקבוצתי נכנסת קריאה, יוצאים לדרך. באמבולנס ציוד מיגון כנדרש. לאחר נסיעה קצרה מתברר שמדובר בקריאת שווא.
נודיע שזה בוטל, כן. כן, הודיעו שזה בוטל, הקריאה בוטלה? כן, בוטל. הקריאה בוטלה, כן. טוב. אנחנו נחזור לתחנה. המשך משמרת. חוזרים לתחנת מד"א. בסניף יבנאל יש כ-60 מתנדבים מקהילת ברסלב. הראש מועצה פה אמר שלהיות חולה ביבנאל זה עם הסיכוי הכי מהר שיגיע חובש. כל שכן שלך הוא מתנדב כנראה. כמעט כל שכן הוא מתנדב. כשמגיעים למקרה, מגיעים כמה ראשונים, אחר כך מודיעים לבטל את הכוחות, יש יותר מדי אנשים, לא להגיע יותר. יש נקרא למד"א, אירוע רב נפגעים, ארן. אצלנו יש אירוע רב מטפלים, ארם. בימים של מגפת הקורונה יש יותר משימות ויש לא מעט סכנות. בין 27, שהוא לפקוצר נשימה, פי חום. זה נראה עוד מקרה קורונה. כן? קוצר נשימה, לא? קוצר נשימה. מסוכן, לא מסוכן, למתנדבים של משפחת סלמה אין זה משנה. הם חדורי אמונה להושיט יד לכל מי שצריך בכל שעה, כי זה הלא בדי-אן-איי שלהם.